איך עולם התורה, הרוחניות היהודית, המקורות שלנו, מסוגלים לתת עוצמות בהתמודדות עם שכול, עם כאב, עם אובדן? פשוט מאוד. אני מתנגד לכל תרבות השכול. יש איזה מין מיתיזציה של השכול במדינת ישראל. אני זוכר שכאשר הבן שלי נהרג, זה היה ביום השואה, סיימנו את השבעה ביום הזיכרון, והלכתי להר הרצל עם הבן שלי, בן אחר. ושמענו את השיח. השיח היה, זה נורא, אי אפשר לקום מזה. אנחנו מבינים שאין נחמה וכל מיני דברים כאלה. הבן שלי אמר לי, אני לא חוזר לפה. כלומר, העצמה של החושך שבאבל, זה דבר לא יהודי, זה דבר פגני, לדעתי. ולכן תמיד השאלה היא, כאשר אתה מאבד מישהו יקר לך, במיוחד בנסיבות טרגיות, לאומיות, אתה צריך לשאול את עצמך, מה הבן שלי היה רוצה שיקרה לי בעקבות זה? האם הוא היה רוצה שאשקע, או שאקבל אנרגיות חדשות? ואני חושב שיש פה טעות חמורה מאוד. כלומר, זה לא לכבודם של הנרצחים, שאתה תיפול לטרגדיה בגלל זה, האשמה עצמית וכל מיני דברים כאלה, שהם רק באים לדלל את העוצמה שלך. אדרבה, אני זוכר על אחד מאלופי צה"ל, אינני זוכר מי זה היה, שכאשר אחד מהחברים הטובים שלו נפל, אז הוא החליט לתרום עוד שנה לצבא, כדי להשלים את מה שחברו לא יכול היה לעשות. אז לכן אני אומר, אני לא בא לשלול כמובן את הכאב האישי, הכאב האישי הוא קיים, איך אומר הרמב"ם, מי יקוהו ולא יצעק, אבל כעמדה נפשית כוללת, אנחנו צריכים לשאוב עוצמות ולא חולשות. הייתי אומר כך, יותר מזה, השאלה, מי זה הנופלים? אז מישהו אמר לי, הנופלים זה כל מיני צעירים, נערים, שלא הספיקו לחיות. אני אומר, לא. הנופלים זה גיבורים. ומגיבורים אתה לומד גבורה. אומר, יש אנשים שונים, ולא לכל האנשים יש באופן אוטומטי את המטען הרוחני והלאומי והאמוני, שמאפשר אחרי יום של התרסקות, ביום הראשון של התרסקות, ככה אני אומר את זה כל הזמן, כשכולם ישמעו, זה לדעת שהתרסקות, כי לא הייתי וכולי, ללכת להלוויה ולדבר ולנסות אפילו להעביר ביטחון החוצה, למרות שהתרסקתי, כי אני יודע שיש אלוקים, והמיטי רוצה את זה, ויש מלחמה וכולי. יש לך באחריות על המשפחה. יש לך את המשפחה שלי, נכון? ודאי. נכון, ברור. אז אני רוצה את זה, נכון, לא לכולם יש את המטען הזה, לא לכולם יש את זה ברקע. ואני רואה שהם כאילו זה עובר, ואז אני מבין, לא שאני צריך לכבד את הדיכאון שלהם, דיכאון לא צריך לכבד, אבל זה צריך להתחיל מהכאב שלהם, מהאישי שלהם, ואז לאט לאט למשוך דרך המשפט המאוד מאוד חשוב, מה הבן שלך היה רוצה שתעשה, מה הוא חשב, לשם מה הוא נלחם, בואו נדבר ביחד על זה, לשם מה הוא נלחם, וגם אם זה לא השפה שלי, ולא יש תשובה אחרת, אבל יש לו תשובה. אם אין לו תשובה, באמת מאוד מאוד קשה לו. אני חושב שאם הוא חושב שהוא נלחם לשווא, זה נורא, כאילו זה נורא, אני חושב שזה נורא. ואם הוא חושב שהסיפור שלנו בארץ ישראל, במקרה של שלום, זה פיגוע טרור, כן? סתם, כאילו, סתם באנו לכאן. בסדר, הוא חלק מהמלחמה. אז ההקשר הלאומי הוא באמת ההקשר הלאומי, וראיית העתיד, וראיית המשמעות שבאה מן העבר. השם נתן, השם לקח. יהי שם השם מבורך, ומבורך שזה קרה בארץ ישראל, ומתוך המלחמה של ארץ ישראל, ולא באושוויץ, כמו אצל הסבא והסבתא שלי, וכמו אצל הילדים שלהם וכו', וזה קרה כאן, וזה קרה מתוך תקומה, ולא מתוך ייאוש ודכדוך, אני מודה על זה, וזה לא מחזיר לי אותו, והרגש מתרגש וכו'. ואני שומע את אברהם בסוף, שיש לי גם את הענייני הזה, וגם את הענייני הזה, אני לא המוסלמי ששולח את הילדים שלו למות, כי הוא אוהב את המוות, חס וחלילה. הם אוהבים את המוות, לא אוהבים את החיים, אני אוהב את החיים, והילדים שלי אוהבים את החיים. ואני יודע שהחיים מקבלים את ערכם, כשיש משהו יותר חשוב מהחיים, אז החיים הם משמעותיים.